סגי מוקי, בוקר טוב. שלום, שלום, פה כבר צהריים. בוקר צהריים, המדליה הכבדה על צווארך, ואתה לא זז מהקיר הזה, כי כולם רוצים לשאול איך זה קרה, איך עשיתם את זה? הקיר נהיה כבר חלק מני. כן, זה קרה בעזרת הרבה אמונה, אחדות, רצון של כולם לעשות את זה, וזה פה מולכם. שמע, זה לא... מדליה אולימפית. זה לא היה פשוט, כי באתם מסוג של חוסר אמון כאן בישראל, שנבחרת הג'ודו כבר חטפה קצת ביקורות, ופתאום מה, התאוששתם, התאפסתם, איך השינוי הזה חל? תראה, זה לא היה פשוט, במיוחד לאור השבוע האחרון, עם כל הביקורות והתחושות בעיקר שלנו האישיות, אנחנו צריכים להתעלות על כל זה ולהגיע עם אנרגיות הכי טובות שיש, בשביל שכל אחד יוציא מעצמו את המיטב. אני חושב שנבחרת, צריכים להרים אחד את השני, לתמוך, לתפוף. אני באופן אישי גם, אני חוויתי את ההתגברות הזאת, כמה שצריך לשים הכל מאחורה ולהתקדם קדימה לדרך המטרה. גם ברעיון שראינו אותי אחרי שהפסדתי, אמרתי שאני כולים עם הפנים קדימה לקראת פריז 24, ואני חושב שלימדנו את המדינה פה משהו על ספורט. שיום אחד אתה למעלה, יום אחד אתה למטה, ובמיוחד בספורט כמו ג'ודו, שטעות הכי קטנה, אתה יכול ליפול על הגב ולמצוא את עצמך מחוץ לתחרות, וזה קורה. והיום אנחנו הכי למעלה שאפשר. אני יכול להגיד לך שבכל מקום שאני הולך, אני גאה להציג את המדינה, אני מרגיש תחושת שליחות. וגם כשאני חוזר לארץ, אני רואה מה זה עושה. אני רואה איך כולם מחבקים, כולם רוצים, אין ספק שאתם רוצים. ואני יודע את זה, וזה נותן לי מוטיבציה. מה זה מלמד אותך כספורטאי לגבי העוצמה הפסיכולוגית שצריכה להיות לספורטאים ישראלים? אנחנו תמיד מדברים על זה שאנחנו טובים בכל מיני דברים, הייטק, צבא, ביטחון וזה, אבל ספורט, טוב, נשאיר את זה לגויים. יכול להיות שיש פה איזה אלמנט כזה של עוצמה פסיכולוגית שחסרה קצת לישראלים? אני חושב, קודם כל, שהוכחנו כל מה שקרה בשבוע האחרון מוכיח ומעביר מסר מאוד גדול, שבמהלך הדרך הזו קורים כל כך הרבה אתגרים, הפסדים, פציעות, כל אחד עם האתגר שהוא חווה בפני עצמו. ואם היינו נותנים להפסד שלנו, להוריד אותנו למטה, לשקוע בדיכאון ולא לראות קדימה, לא לראות את מה שאנחנו עוד רוצים לעשות, כנראה שלא הייתי עומד עם מדליה אולימפית פה ומדבר איתכם. אז המסר שלי באמת בשביל כל הציבור הוא מפסדים, הם חלק מהדרך. מה שחשוב, מה שעלי חשוב באופן אישי זה להיות שלם עם הדרך שלי. להיות שלם, לדעת שבאמונים לפני, אני התאמנתי הכי טוב שאפשר, ישנתי בזמן, אכלתי נכון, ולא ויתרתי לרגע אחד, לא רק ביום תחרות עצמו, אלא לאורך כל החמש שנים שהיו. וזה מה שהיה, ואני שלם עם עצמי. אבל זה יכול לקרות. ולוקחים את זה בחשבון. ועכשיו, עם הפנים קדימה לקראת פריז, אחרי המדליה האולימפית הזאת, נחזור לארץ, נחקוק טיפה, ונמשיך קדימה בכל הכוח. לי באופן אישי, המדליה הזאת הייתה מאוד חשובה, כי במיוחד אחרי האולימפיאדה בריו, סלמתי מקום חמישי, שתי פריצות דיסק, התמודדתי עם פציעה שאנשים פשוט שוכבים חודשים, אם לא שנים, ובקושי מצליחים לתפקד. עליתי למזרן כנגד כל הסיכויים, חצי גמר אולימפי, מקום חמישי. לא היה לי פשוט, אני יכול להגיד לך, להתמודד עם מה שחוויתי שם, וכל כך חיכיתי לרגע הזה שאני אוכל להתמודד שוב. זה ליווה אותי לאורך כל התקופה הזאת, ואני חושב שמשהו שבקלות יכול להפיל אותי לתום הכי עמוקה שיש, במיוחד עם הפציעה הזאת, ששנה וחצי לקח לי לחזור למזרן הג'ודו, והרופאים כבר רצו לנתח אותי. 9 זריקות אני עברתי אחרי האולימפיאדה. בתוך אגב, זריקות סטרואידים, זריקות מאוד חזקות. הרופאים רצו לנתח אותי, ואף אחד לא חשב שאני אחזור לג'ודו. כן. אני חזרתי. גם כשחזרתי, לא חשבו שאני אחזור לאותו סגי, שנמצא בטוב. פסגה אחרי פסגה, בפעם השנייה אלוף אירופה ב-2018, שיא חדש, אלוף עולם בגברים, משהו שלא היה עוד לפני, ב-2019. והיום היה לי חשוב להשלים את המדליה האולימפית הזאת, בשביל... אז שוב. להשלים את... חתיכת הפאזל החסרה. נאמר גם אנחנו ברכות ומזל טוב וגאים בכם, ותודה רבה, סגי, שדיברת איתנו, ודרישת שלום לכל הספורטאים הישראלים שם בטוקיו. תודה רבה. תודה לכם, אני מסור.